אה, עומר, כמה זמן השיחה בערך? בכנות, עומר? בכנות אני מה? לא יודע. אוקיי. תרצי לעזוב באמצע זה מוקלט, תרצי להישאר עד הסוף, מבורך. אוקיי, אז אני אתחיל. א' כל ברוכים הבאים לכולם, נעים להכיר. באמת מי שמכיר ומי שלא מכיר, קוראים לי עומר. מה שאני עושה בחיים זה מלמד גלישה, מתחרה מקצועי בלונגבורד, ולוקח את זה לשלב הבא עם הסמינרים שלי, ובא ומנסה לתת לכם את הכי טוב שאני יכול, בצורת הלימוד, ביעדי גלישה שאני לוקח עליהם, ובאמת בהתאמה המקסימלית של, אם זה אומר, הצורה שבה אני מעביר את המידע, הצורה שבה בעצם אני מלווה אתכם, והצורה שבה בעצם אתם מקבלים את כל המעטפת הכללית ביחד איתי, ובמקרה הנוכחי הזה בטיול של אנגולה עם גלובל סרף. יש לי כמה נקודות קטנות שאני רוצה... סליחה. אוקיי, יופי. רגע, משהו פה במקרה יצא לי, תסלחו לי. אוקיי, סבבה. אתם עדיין רואים את השקופית סוגי הגלים, נכון? רק תעשו ככה מי שעם המסך. כן, לפי התגובה של לב אתם רואים את סוגי הגלים. מעולה, סבבה. אז מה שאני רוצה רגע זה לדבר איתכם על סוגי הגלים, שאני לאחרונה יצא לי לגלוש בהם בעיקר, כמובן שיש עוד סוגים שקיימים, ואני רוצה להסביר לכם קצת שנייה על איך גלים עובדים, כדי שנייה לחבר אתכם ללמה בדיוק בחרתי באנגולה, ולמה בדיוק זה היעד שאני אוהב ללכת אליו. אז, יש כל מיני סוגי גלים. סוגי גלים מתחלקים לפוינט ברייקים, ביץ' ברייקים, ובסופו של דבר גם לקרקעיות שונות שנמצאות מתחת למים, ואיי פריימים וכל מיני סוגים. אנחנו שנייה ניגע בכל הנושאים האלה, אבל קודם כל אני רוצה רגע ליישר קו על נושא של איך נוצרים גלים. בסופו של דבר רוח נושבת, בסופו של דבר רוח נושבת בלב ים, ואנחנו בעצם מקבלים את התוצר הסופי של כל הדבר הזה, כאשר יש פה... מישהו עם רעש, אני מנסה להבין מי זה. אם מישהו יכול שישתיק בבקשה. אז בסופו של דבר רוח נושבת בלב ים, כאשר היא נושבת היא מייצרת בעצם תנודות לגלים. לא. שהגלים האלה בסופו של דבר מייצרים לאט לאט סוול שהולך ונבנה ונבנה ונבנה, שמגיע עד אלינו. בסופו של דבר, מבחינת התנועה של המולקולות עצמם, התזוזה עצמה, שהרוח עצמה מעבירה את האנרגיה לתוך המולקולות, והמולקולות האלה זזות אחת אחרי השנייה, שלאט לאט מייצרות את הגלים בלב ים. עכשיו נשאלת השאלה איך הדבר הזה פוגש את המפרץ, או את החוף, או את האדמה. זה במקרה הנוכחי הזה דוגמה קטנה של איך... סליחה, אני רואה שזה עושה רעש, נשתיק את זה רגע, שיהיה לנו נעים ונחמד להקשיב לדבר הזה. טה. מעולה, אוקיי. אז בסופו של דבר ההתפזרות של האנרגיה, הסוול בא ופוגע בחוף ולאט לאט מתלפף מסביב. עכשיו הדבר הזה מאוד מאוד חשוב להבנה, כי כאשר אנחנו בעצם רוצים ללכת ליד גלישה, אם אנחנו לא רוצים את הגלים הכי גדולים, אנחנו לא נרצה להיות בנקודה הזאת איפה שהעכבר שלי כרגע מראה, כי שם אנחנו נקבל את הסוול הכי גדול. אנחנו נרצה להיות דווקא בנקודת ההתלפפות. נקודת ההתלפפות זה אומר בעצם או איפה שהעכבר שלי כרגע, או איפה שהעכבר שלי כרגע. ולאורך כל הדבר הזה נרצה לדעת למדוד ולהחליט איפה אנחנו נמצאים. ההתלפות הזאת בסופו של דבר זה מה שמייצר את ההדרגתיות של גובה הסוול. תכף אתם תבינו גם למה אני מדבר על זה. עומק הקרקעית, מקווה שאין בזה רעש, כן, בזה אין רעש. עומק הקרקעית בסופו של דבר מושפע מזה שהאנרגיה מטיילת בתוך הקרקעית, ולפי העומק, אם העומק הוא קטן יותר, בעצם פחות, הגל מקבל יותר גובה. אם העומק הוא עמוק יותר, הגל מקבל פחות גובה. תכף תראו שנייה את הדוגמה של האנרגיה שזזה בים עמוק יותר. ברגע שיש לי יותר הפרש, האנרגיה לאט לאט הולכת ונעלמת. מה זה אומר בסופו של דבר? בסופו של דבר יש לנו את ההבנה שרגע, יש פה את ההיווצרות של הגל, יש פה בעצם את איך האנרגיה מטיילת, איפה זה פוגש את המפרץ ומה עומק המים. כל הפרמטרים האלה בסופו של דבר מאוד חשוב להבין אותם, כי הם משתנים מעונה לעונה, מיעד ליעד. אז אם בסופו של דבר אנחנו בוחרים לטוס ליעד מסוים, אנחנו רוצים להגיע בעונה שדווקא החול יחסית או הקרקעית יחסית רדודה, ולהיכנס בתנאים הנכונים שהאנרגיה לא נעלמת לנו, ואנחנו נרצה בעצם לדעת באיזה נקודה להיות שהסוול מתלפף.
זה שנייה המסקנה ולמה בכלל נתתי לכם את התקדים הקצר הזה. עכשיו, קרקעית חוף הגלישה. קרקעית חוף הגלישה היא עושה הבדל משמעותי באיך האנרגיה הזאת באה לידי ביטוי ואיך הגל נשבר. הפיזיקה מאחורי זה, תסלחו לי, אבל אני שנייה אשים את זה בצד, אני יותר אראה לכם איך תכל'ס זה בא לידי ביטוי ואיזה מאפיינים הגלים האלה מתאפיינים בהם. אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה כמה סוגים שבחרתי. הסוג הראשון שבחרתי זה בעצם מדבר עליו חלוקי נחל. חלוקי נחל בסופו של דבר זה סוג שמאוד מאוד נפוץ במרכז אמריקה, וגם קצת בצפון אמריקה באזור קליפורניה. חלוקי נחל זה בעצם אורך הגל בסופו של דבר לרוב מתאפיין במשהו כמו בין 20 ל-40 שניות. זה האורכים שזה נותן לנו ומאפשר לנו, כי חלוקי נחל מתפזרים ביציאה מהנחל עצמו שאליו בעצם הים נכנס, ואז ככה בסופו של דבר ההתפזרות היא לא גדולה מדי. זה אומר שהגל נחשב באורך שלו בינוני. רמת קושי בתפיסה, בדרך כלל זה גלים שמאוד קל לתפוס אותם, הם מאוד ברורים, הם נשברים בצורה מאוד עקבית. העקביות שלהם, כמו שציינתי הרגע, עקבית. הם יחסית עקביים בצורה שלהם ויחסית עקביים באיך שהם נשברים. אני אישית מאוד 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 אוהב גלים כאלה. דוגמה לגל כזה שאפשר מאוד לראות, זה גל באל סולנזל. תשימו לב כמה הגל מתגלגל בעדינות והוא לא מצטנר, לאו דווקא, הוא בעצם מאפשר עלייה וירידה ושימוש נכון וקליל ונוח בגל בגלל הצורה שבה הגל נשבר ובא לידי מגע עם הקרקעית של חלוקי נחל. זה מאוד מתאפיין באזור מקסיקו, באזור אל סלבדור, אני בטוח שיש עוד אזורים, אבל שנייה, זה השני האזורים שאני לאחרונה הייתי בהם. הצורה העדינה הזאת שמתגלגלת זו צורה שאני מאוד אוהב. תזכרו את המאפיין הזה, צורה עדינה שמתגלגלת ומאפשרת ומכילה ולאו דווקא מצטנרת והורסת. אמ, הצורה הזאת בסופו של דבר היא לא הכי נפוצה, וזה חופים מאוד מאוד עמוסים, כי אנשים כבר הבינו את זה. וזה חופים שבסופו של דבר הם נמצאים בדרך כלל באזורים מאוד מתוירים. החופים, חלוקי הנחל, כמו גם בעבר של האנושות, תמיד התרכזנו ליד הנחלים, אזורי השתייה. היום בסופו של דבר זה בדרך כלל החופים היפים, וזה ספציפית באלסון ז"ל. אז דיברנו על חלוקי נחל. הסוג הבא שקיים של קרקעית זה גושי ריף. אורך גל בגושי ריף בדרך כלל הוא קצר יותר, כי כמו שזה כשמו הוא זה גוש, אז הגוש הוא לא מתפזר ארוך יותר, כמו שאתם יכולים לראות פה. ניתן רגע לנופר להיכנס, ברוך הבא נופר. גושי ריף. גושי ריף בסופו של דבר מה שאתם רואים פה, נופר, אני אתן לך שנייה רגע איזושהי הסברה מה כרגע אני עובר עליו. דיברנו על סוגי גלים וסוגי קרקעות. אחד הקרקעות המעניינים בעצם זה היה חלוקי נחל, עכשיו אנחנו מדברים על גושי ריף. גושי ריף בסופו של דבר זה משהו מתאפיין שלאחרונה יצא לי לעשות אותו המון בהוואי, שאתה מתחיל בחול ואז יש לך גושים מפוזרים כאלה בים, זה גם מאוד נפוץ בצד הדרומי בסרי לנקה. אורך הגל בדרך כלל מתאפיין במשהו כמו בין 10 ל-25 שניות. לפעמים יכול להיות גם להגיע ל-40-50 בימים מאוד טובים, אבל זה לא עקבי, שזה נוגע לי בנקודה של העקביות. גושי ריף זה גלים שבסופו של דבר הם נחשבים, אם אני מדרג אותם מ-1 עד 10, ברמת האיכות 5. הם לפעמים פאנצ'ים יותר, הם מקבלים סקשנים קצת יותר אגרסיביים, וממש עוד רגע אני אראה לכם את זה ואני אדגים לכם את זה. לדוגמה הגל הזה, תשימו לב בעצם שהגל מתחיל רגוע, הוא מתחיל די נוח, הוא מתחיל די סבבה, ומאוד מהר הוא מתחיל לקבל זווית מאוד חדה ואפילו קצת להצטנע. בסופו של דבר מדובר פה בגוש ריף של איזה 100 מטר שקיים אחרי סנדבר מאוד מאוד גדול, שהגוש ריף הזה ברגע שהגל פוגש אותו, הוא נשבר בצורה אגרסיבית ומהירה. ובסופו של דבר אם אתה הולך וממשיך עם הגל לאזורים עם יותר חול, פחות חול, זה אגב זה ספציפית בהוואי, באזור העיר. אבל בסופו של דבר, הסוג גל הזה לא באמת מאפשר המון, אתה צריך לחשוב מאוד מהר, צריך להגיב, צריך לדעת לקרוא אותו נכון. הוא לא הכי פשוט, אני חושב שברגע שאתה בעצם מטייל לכזה יעד, אתה יודע שאתה תפגוש א' את הריף המון, ב' אתה בסופו של דבר תקבל תנאים לא עקביים, כי אם הסואל מתלפף מזוויות שונות הוא פוגש ריף אחר, צד אחר של הקרקעית. אמ, וזה יוצר בסופו של דבר חוויה שהיא לא הכי עקבית. ואני אישית חושב שבסופו של דבר, כדי לייצר חוויה שהיא טובה ונעימה בטיול גלישה, אני רוצה שתהיה עקבית, כי אני טס ל10-14 יום, ברי מזל טסים לחודש, ובאמת עד שכבר יש לנו את ההזדמנות הזאת, אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר. בכאלה מקרים זה לא הכי עקבי. ניגע בעוד סוג. ביץ' ברייק, הסוג הכי נפוץ בישראל.
אורך הגלים הוא הכי קצר מכולם. לרוב כמובן שיש יוצא דופן, מקרים מאוד מיוחדים, אבל ספציפית ביץ' ברייק שהסוול בא ממול, הסוול לא מתלפף באיזה זווית, באיזה מפרץ, זה פשוט מגיע דוך לכיוון החוף כמו בישראל. אורך הגל הוא נע בערך בין 5 ל-15 שניות, ימים מאוד טובים אפשר להגיע ל-20 וקצת. רמת קושי היא קשה, כמו שאתם יכולים לראות יש פה פיקים שונים. בסופו של דבר צריך לדעת לקרוא את הים מאוד טוב, צריך לדעת להתמקם בצורה מאוד מאוד מדויקת כדי להבין בדיוק מה הנקודה הנכונה לי, שבה אני צריך להיות בה, ואז זה אומר שכמות הגלים שיתפסו כנראה תהיה נמוכה יותר, שלא תתפסו גם אני, בסופו של דבר כולנו. אם אני מסתכל רגע על העקביות, עקביות הכי נמוכה מכל הסוגים. החול זז כל הזמן, כל גל שנשבר, החול זז ומשתנה. כמובן צריך הרבה גלים כדי באמת שיהיה איזשהו שינוי, אבל בוא נגיד ביום אחד של סוול, אתה יכול לקום יום למחרת והים יהיה אחר לגמרי. ואז זה אומר שאתה קצת נתון במזל. יכול להיות לך מזל שהסוול, החול יזוז בצורה מיטבית ויהיה כיף ומעניין, ויכול להיות שלא. דוגמה לגלי ביץ' ברייק, זה בנתניה, אחד הימים שאני התאמנתי. כמו שאתם רואים, יכול להתחיל לכם סקשן ראשוני שנשבר עליכם, צריך לדעת לעבור אותו, צריך להיות מאוד טכניים, צריך לדעת איך לבצע עליו, ואז אחר כך איך לעבור את הסקשן הבא שנהיה בכלל חלש, ואז אחרי כל זה גם לדעת איך לבוא ושנייה להתחמק מהשבירה הרדודה. המון אלמנטים, אותי אישית כמובן, זה לימד המון בתור גולש תחרותי לשעבר. אני חושב שזה סוג הגלים שהפכו אותי לגולש שאני. אבל זה יש לי פה בבית, אז אני לא הייתי טס לחו"ל כדי לחפש ביץ' ברייק, כי זה לא משהו שבאמת מקדם אותי באיזושהי צורה ומלמד אותי שפה חדשה של תנועה על הגל. והסוג שלאחרונה יצא לי לגלוש בו הכי הרבה ואני הכי נהנה ממנו, שזה הסוג שקיים באנגולה, פוינט ברייק חול. איך נוצר פוינט ברייק חול? תכף נדבר על זה. זה לא נוצר בכל המקומות, זה בהרבה מקומות בעולם, בגלל הסיבה הפשוטה של נדידת חולות. ספציפית באנגולה, המדינה לא קיים באזור הזה שוברי גלים שחוסמים את הנדידת חולות שמגיעים כל הדרך מדרום אפריקה. זה אומר בעצם שכל המפרץ הקטן והמהמם הזה, שאפילו אגב כרגע אתם רואים אותו בים מאוד נמוך, זה ים שכמעט ולא גולשים בו, ועדיין תראו איזה יופי זה נשבר. אמ, הנדידת חולות הזאת בעצם ממלאת כל פעם מחדש, כמו שהחול זז, מתמלא מהפוינט, מהמפרץ, תכף אני אראה לכם את זה. מבחינת האורך של הגל, אורך של הגל הוא בעצם פוינט ברייק, אז בעצם בסופו של דבר הוא מהארוכים ביותר. הנקודה שנשברת בשיא המפרץ עד למטה. במקרה הזה של אנגולה זה בערך בין 700 מטר לקילומטר. הדבר הזה אומר שזה גל של דקה 45 עד 2 ומשהו, שזה משמעותית, משנה לגמרי את החוויה שאתה גולש כל כך הרבה ואתה כל פעם תופס באותה נקודה את הגל. כמובן שנקודה יכולה להשתנות מיום ליום טיפה, אבל לא יותר מדי. אמ, אז זה אומר שקושי תפיסת הגלים הוא יחסית נמוך. מאוד קל לזכור לאן להיכנס ולאן ללכת. עקביות, פוינט ברייק כשמו הוא פוינט, באותה נקודה, כמעט כל יום נשבר הגל. אז זה מאוד מאוד נוח. תוסיפו לזה את הנקודה של החול, אני מאוד מעדיף את זה, כי בסופו של דבר מינימום סכנות. מינימום סכנות, כמה שיותר נוח, אפשר לעמוד, רדוד, נחמד, נעים, אם אני מרגיש לא בטוח. אני כן ארצה שנייה להראות לכם דוגמה על איזשהו גל אחד מאחד הסמינרים שנה שעברה. שימו לב כמה הגל מאפשר. בסופו של דבר, זוכרים את המאפיין של חלוקי נחל? כמה הגל היה מאפשר גרח מתגלגל? זה אותו דבר עם פוינט ברייק חול. בגלל שזה מאוד הדרגתי והחול נשפך לתוך המפרץ, הצורת שבירה שלו היא מאוד מאוד עדינה. אתם ממש תוכלו לראות את זה עכשיו בסרטון. ברגע שהיא נעמדת, תראו כמה רחוק מהסקשן היא נעמדת, אבל עדיין בכל זאת הוא מאפשר לה לעבור מאוד בעדינות, הוא מתקפל. זה ים של פוט 2. צפוי להיות לנו ים או פוט 2, או 3-4, או אפילו יכול להיות 2-3. אבל תראו כמה הוא מאפשר, כמה הוא מתגלגל, כמה הוא נותן לה מקום וזמן ואורך ולחשוב ולשנות את דעתה ולחזור על דעתה. אני כן אסיב את תשומת לבכם כמה קל לעלות מלמעלה. את תהיי עכשיו חצי דרך מפרץ, אנשים באים הולכים עד לפה ונכנסים מהאמצע. בסופו של דבר כמה זה מאפשר ומכיל, ומבחינת ההסתכלות, בעיניי, אם אני כבר טס לאנשהו, אני רוצה שזה יישבר ככה כל יום, שלי גל ארוך, לא מסוכן ומאפשר. כמו שציינתי, זה יום מאוד נמוך, יום של פוט עד 2. לרוב, בסטטיסטיקה, הגלים שם הם 2-3, יש איזה פיק של 4-5 פיט, שבדרך כלל זה סוול של יומיים, ואז זה יורד שוב. בקטע הזה אתם יכולים להבין שנייה למה אני אישית מעדיף פוינט רך, ארוך ושל חול. מבחינת
הסתכלות שלי בשבילכם, הסמינר שלי, לא סמינר שלי, אתם טסים לגלוש מן הסתם כדי ליהנות וגם להשתפר, ללמוד דברים חדשים ולהבין. אז איך זה בא לידי ביטוי ומה הדברים שאני חושב שהכי חשובים בהשתפרות גלישה? אני חושב שבסופו של דבר אם אני טס לעצמי לגלוש בחו"ל, חשוב לי שלושה פרמטרים. חשוב לי העקביות, חשוב לי המודעות שיש לי במרחב שאני בוחר לטוס אליו, וחשוב לי השלווה. ניגע שנייה בכל דבר. אז עקביות. זה שנייה מה שנקרא goes without saying. אני אראה את הסרטון הזה, רגע אם הוא יועיל בטובו רגע לי, או הנה, סבבה? זה מבחינתי עקביות. שנייה בלי לדבר יותר מדי. גל שחוזר על עצמו, גל אחרי גל, גל אחרי גל, שמתגלגל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא משנה מה הרוח, לא משנה מה הטייד, כמו מכונה, טה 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 טה, דופק. אותו דבר באנגולה, אותו דבר באל סלבדור. בסופו של דבר זה הסוגי גלים האלה שאתה רוצה שהם יהיו עקביים. אתה רוצה שאתה בא לגלוש, אתה צריך לחשוב, yes well, אין well, אתה רוצה שהים עובד, כמו מכונה כל היום. ואם אני כבר טס לאנשהו, אני מעדיף, ובזבזתי המון כסף על טיולי גלישה. הייתי מעל ל-25 פעמים במלדיבים, ועוד מעל עשרות מקומות אחרים בעולם. במצטבר אני חושב שהייתי מעל ל-100 ומשהו טיולים. אין כמו פוינט ברייק טוב, ובמיוחד שאתה לא חושש ושהוא עקבי. תנאי הגלישה, בסופו של דבר אתם רוצים שלא יהיה קשה מדי, שאתם רוצים שהם יהיו יחסית עקביים, שחוזרים על עצמם, שאתם יודעים, אוקיי, יום כזה הוא נראה ככה, יום כזה הוא נראה ככה. יש לכם איזה, מה שנקרא, כמספר אצבעות על כף היד, סוגי תנאים, ולא עכשיו 1,000 ימים כמו בארץ, יש לך מלא מלא דברים שמאוד מאוד מקפידים אותך. גובה הגל, כמובן שיהיה עקבי, שיש כל הזמן גל ושזה לא עולה ויורד בקיצוניות כמו הפיליפינים. משטר רוחות, שמשטר רוחות הוא חוזר על עצמו, שאתם בעונה, שאתם יודעים שבוקר אין או צהריים יש, וכו' וכו', דברים שאפשר לתכנן את היום שלי בהתאם, ולאו דווקא לבזבז את הזמן ולנחש מתי. באמת שזה ממש ממש חשוב. אני אדבר שנייה על אנגולה. אנגולה מקבל, ברגע שתשים איתי בעונה זה יוני-יולי, אנחנו מקבלים את הגל, כמו שאמרתי, רוב הימים מ-2 עד 3, חריגים הקצוות של 1 עד 2, או 3 עד 4, או אפילו 4 עד 5. רוחות, משטר רוחות, אוף שור, כל היום, כל הזמן, אז זה מאוד נוח, כל הזמן עובד, כל הזמן כמו מכונה, זה פשוט, לפעמים אתה תופס את הראש ואתה לא מאמין. האלמנט השני, מודעות. מודעות, בסופו של דבר, שנייה אני מסתכל על זה, מה שאני נותן לתלמידים שלי. מי שבסופו של דבר גם טס לבד, צריך לדעת בעצם שיש לו מודעות למה תנאי הים המתאימים לי. מה הגובה שמותר לי, שנכון לי להיכנס אליו, מאיזה נקודה בפוינט אני קופץ פנימה, האם, רגע, שנייה, האם זה ים שגדול עליי, או שהסט סתם שטף אותי ועשיתי טעות בטיימינג, או שבכלל, רגע, אני לא מודע לעצמי ואני מסכן את עצמי. באמת זה משהו שאני מאוד אוהב וחושב שהוא ערך מדהים שתשים איתי לחו"ל, ששנייה רגע, אני נותן לכם את המודעות הזאת, מה נכון ומה לא נכון, כמובן עם דרבון ורצון להביא אתכם לרמה הכי גבוהה שאפשר. אני האחרון שיגיד לכם, תצא מהים, הוא לא טוב בשבילך, להפך. אני כנראה אדחוף אתכם מעל הפופיק, ממה שאתם באמת יכולים. בחירת ציוד מתאים לטיול. הרבה אנשים קצת מזלזלים בזה, אני מבין, יש הרבה יעדי גלישה שאפשר פשוט לקנות ציוד בזול או להסתדר. אני יכול להגיד לכם שמבחינתי, בחירת ציוד מתאים לחו"ל, זה אחד הדברים שיקום ויפול עליו הטיול. בסופו של דבר, שאתם טסים כולה לשבוע-שבועיים, תלוי בטיול שלכם, ובחבילה שאתם תבחרו. אבל בסופו של דבר, הציוד עצמו באמת יעזור לכם, א', ליהנות. אם הוא מתאים לכם, אתם תצליחו לתפוס כמה שיותר גלים, אתם לא תהיו מתוסכלים, אתם תצליחו למצוא את הפוטנציאל שלכם, ואם הוא לא מתאים לכם, כל הדברים האלה הולכים לפח, ותוסיפו על זה תסכול. וחוויתי גם וגם לקוחות כמובן, עם השנים לומדים, חבר'ה שכן הביאו, חבר'ה שלא הביאו גלשנים, והדברים באמת שמיים וארץ, ההבדלים בין אשכרה אנשים שבאים עם ציוד שנכון להם, לבין אנשים שבאים עם ציוד שלא נכון. ובשביל זה חשוב לי שתדעו, מגיע לכם איתי המלצות, התייעצויות, באמת אפילו ליווי בחנות שאני עובד איתה, שאתם יכולים פשוט לבוא ולבקש את העזרה שלי, כי מצטרפים לסמינר שלי. זה משהו שאני חושב שהוא חובה, אני עושה את זה באהבה, אני נהנה מזה. לבוא ולהתאים לכם את הציוד שלכם. כמובן שבודקים את כל הפרמטרים, מסתכלים רגע על מתי אתם גולשים, באיזה תנאים, כמה גלים אתם תופסים, מה הציוד הנוכחי, מי הסגנון שאתם שואפים אליו. מסתכלים רגע על המשקל, גובה, גלשן נוכחי, איך הוא התאים לכם, איך הוא לא התאים לכם, אם יש סרטונים, משווים. משוואה מאוד מורכבת שאנחנו פשוט
צריכים להסתכל עליה בעיניי בכובד ראש. מה, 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 מה. אם מאיזושהי... הזום נותן לי עוד 10 דקות, אז אני אנסה קצת להזדרז. הבנה של המציאות, הבנה של המציאות בסופו של דבר זה צילום, המודעות עצמה. הרבה פעמים אנחנו חושבים שהיה לנו גל מדהים, גל מיוחד, ולפעמים היה לנו גל חרא. הצילום נותן לנו כלי מטורף של אשכרה להבין, רגע, מה היה פה, איך אשכרה אני יכול להפיק מזה לקח, ללמוד, איך אשכרה אני יכול בעצם להבין האם השמחה וההתלהבות שלי הייתה מוצדקת, או שזה בכלל משהו שאני מדמיין, וזה כבר מי שבאמת רוצה לקחת את זה לשלב הבא. ברור לי שלא כולם מעניין אותם הבנה של המציאות. ושיפור ושדרוג. בסופו של דבר בסמינרים שלי זה 2 סשנים ביום עם צלם שעליכם, 2 ניתוחי תנועה ושיחה אישית. זאת אומרת שאנחנו כל היום סביב עצמכם ולהבין ולפענח את הדרך האישית של כל אחד. אז בעיניי, לא יודע, לפחות לחוויה האישית שלי, אם אני כבר טס לחו"ל, אני רוצה שיהיה לי את היחס הזה ושיהיה לי את הדברים המעמיקים האלה. שלווה. שלווה זה קטע גדול באנגולה. וזה באמת אני יכול להגיד בקלות. הרוגע המנטלי של להיות מנותק מהסיביליזציה כל כך הרבה זמן, זה משהו שהוא... אין משהו שמקדים לו, והניתוק הזה מהטלפון, שלמה ניתוק מהטלפון, כי אתם כל היום בים, אתם כל היום גולשים, בסופו של דבר אתם לא תמצאו את עצמכם כל הזמן רודפים אחרי החדשות, ומה קורה ואיך קורה, וזה משהו שמכניס אתכם לפוקוס בעצמכם. והפוקוס הזה נותן לכם מקסימום הנאה, מקסימום הבנה והתמסרות לתהליך, ושנייה רגע להיות במקום שאתם בקיבולת לקבל מידע חדש, ובכלל לחוות דברים חדשים ולנסות. והשלווה הזאת, לצערי, לא קיימת בכל יעד. יש המון אטרקציות, המון דברים ללכת לחפש. פה, בגלל שאנחנו בעצם ביעד מאוד מאוד מהמם, שהוא מאוד מבודד, זה מאפשר את זה. עד לפה, נגעתי שנייה באופן כללי, בערך הקטן הזה של למה אני אוהב לבחור את אנגולה כיעד גלישה לטיול גלישה שאני מוציא. עכשיו אני אגע רגע תכלס בסמינר עצמו. תכלס בסמינר עצמו, הקווים מנחים שמנחים אותי זה עקביות ודיוק ברמה הכי גבוהה שיש. בעצם העקביות של הגל שחוזר על עצמו, שמאפשר לכם שוב ושוב לנסות, ודיוק ברמה הכי גבוהה שיש, אם זה ברמה המנטלית, אם זה ברמה הטכנית, ואם זה ברמה בכלל הבין-אישית, ששנייה לפצח איזשהו אתגר שאני לעולם לא פגשתי, יש לנו את הזמן ואת היכולת לשבת על זה אחד על אחד. כמובן שאנחנו בקבוצה, אבל בגלל זה אני עושה את השיחות האישיות כל יום, וכמה פעמים עובר על הסרטונים כדי לתת לעצמי גם למצוא את הפתרון הנכון לכם. תמונות אווירה. אז כמו שאתם רואים, זה אזור מאוד בתולי. אזור ברמה מהממת, וזה כיף ונחמד, ואנחנו בעיקר נגלוש לבד עם עצמנו, שזה יהיה מהמם. לב, אני יודע, אני גם רואה את אשתך ברקע. אם צריך, אחר כך אני אתקשר להסביר קצת על המלונות. זה האזור של החוף, הוא מאוד שקט, מאוד מהמם, מבחינת הנראות שלו. קצת שנייה על החוויה עצמה. זה הטנדר שמסיע אותנו ממקום למקום. הוא טנדר פתוח, בגלל זה גם אמרנו להביא לנסיעות סוואצ'רים, אבל בין לבין לא באמת צריך. הנוף בצד שמאל זה הנוף שרואים מהמרפסת של כל חדר באקו, ששם אני ארצה שכולנו נישן. יש אופציה, תכף אני אסביר עליה איפה לישון עוד. מבחינת אוכל, מבחינת facilities זה כמו קלאב, לא, אני קורא לזה קלאבמן מבחינתי, כי זה הכל כלול. מבחינתי זה ברמה הכי גבוהה שאפשר לבקש באפריקה, אז זה ממש כיף ונוח ומהמם. אפילו ברמה שיש פה תמונה של שרון, שרון רק ביקשה שיכינו לה סלט והביאו לה את כל הדבר הזה. הם כאלה נדיבים, הם כאלה נותנים, הם באמת הכי מפנקים בקטע הזה, וזה כל פעם ככה, זה פשוט מקסים לראות, וזה כיף שאתה יוצא מגישה, ויש לך הכל כלול, אתה יכול לאכול כמה שבא לך, אתה לא צריך להתרכז באיזה מסעדה אני רוצה, מה אני רוצה. לי זה עושה חיים הרבה יותר פשוטים וקלים. כשאני שנייה אוכל צ'יק צ'אק, אני יודע שעוד 3 שעות, אני כבר, הבטן שלי יקלה, אני יכול להיכנס לגלוש שוב עם בא לי, או שאני יכול לנוח. לא צריך ללכת לחפש את עצמי. אמ, בוא שנייה ניגע. קאבולדו. קאבולדו בעצם זה הפוינט המרכזי שבו אנחנו נגלוש, עד גובה 5 פיט. כניסה ויציאה מחול, מאוד נוח, לפט ארוך, אמא'לה ואבא'לה. חפרתי לכם על זה, אני שנייה גם רץ על זה, כי יש לי פה טיימר של הזום. קארפ די.אם, קארפ די.אם זה בהמשך המפרץ. אם אני שנייה עושה לכם זום אין, זה ממש פה. בים ענק אנחנו הולכים לפה. זה עוד מפרצון קטן, ששם אנחנו בעצם נבצע את הגלישה בים ענק. זה אומר שבים ענק ככה זה נראה. גובה חזה, מאוד נוח, מאוד כיף, יש לנו אופציה גם וגם. שיש ים נמוך עד בינוני שמה, שיש ים ענק נלך לפה. מכל הבחינות אנחנו מכוסים וזה ממש כיף לדעת ועושה לי תחושה טובה על הבטן, שאני יודע שיש לי את האופציות הזאת, לא,
לא להיות חייב לגלוש בים ענק, וכן למקסם את הטיול ולהיות עקבי. מבחינת מסעדות ואירוח, אז זה האקו. האקו עצמו, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו בעצם את המתחם עצמו. בואו שנייה נתרכז בדבר הזה. זה החדר הפשוט, יש חדר יוקרתי יותר. זה המקלחת ושירותים. אין ג'וקים, אין כל מיני שטויות או חיות, זה ממש בקטע הזה לי הרגיש מאוד נוח, והייתי שם חודש ומשהו. נוף היסטרי ברמות, מסעדה גדולה, הכל כלול שיש בה. מתחם נוסף, שהוא מתחם החוף, בחוף עצמו יש כמה מיטות שיזוף, יש ספסלים פרוסים, יש בר פעיל מ-9 בבוקר עד 6 בערב, הכל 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 כלול. באמת נוח, נחמד, פשוט, יש קצת מוזיקה, אבל לי ברמה המקצועית, כל הזמן אנחנו קרובים לגלים, נכנסים יוצאים, נכנסים יוצאים, מאוד נוח וכיף, מאוד שלב, חוף ריק שלנו. מתחם, מתחם קאבו-לדו, קארפ דיאם. המלון עצמו זה אותו מלון, זה מלון שיש לו שתי שלוחות, תכף אתם תבינו את המרחקים. המתחם עצמו קצת יותר מפונפן. יש בו מקרן כמו שצריך ענק, יש חוף עם מיטות קצת יותר מפנקות, יש באמת מסעדה קצת יותר גדולה, יש בריכה, אל תבנו על הבריכה, אף אחד לא באמת נכנס אליה אף פעם, אבל יש בריכה. אה, מבחינת הארוחות עצמם, פשוט שתדעו, הארוחות עצמם כלולות בכל האזורים, גם באקו, גם בחוף וגם באחלה מילה, וגם בקארפ דיאם, במלון הגדול. תבינו שנייה את המלון עצמו, יש לי פה שקופית שמראה את זה יפהפה, איפה את? הנה. בעצם אם אני מסתכל על זה, האקו נמצא פה על המפרץ של הגלים, כמו שאתם יכולים לראות, והקארפ דיאם נמצא פה כרבע שעה 20 דקות נסיעה. הנסיעה הזאת בסופו של דבר, הנסיעה הזאת בסופו של דבר היא משהו שמי שישן במלון הזה יכול להתפנן בתנאים יותר טובים קצת. כמה? אני חושב שרק ברמת החדר, אבל כאילו, אנחנו גם ככה כל היום לא בחדר. אז לב, אולי לך, סליחה חבר'ה אם אני לא פונה אישית, אבל שאתה יודע ספציפית על לב, כי אם אתה בא עם אשתך, אולי לך נחמד באמת להיות שם איתה, ואז אתה עושה את הנסיעה, אגב, אפשר ללכת לזה ברגל, זה 20 דקות ברגל או 20 דקות מסביב עם אוטו. אמ, כדי שנייה לעשות את הזום הזה בצורה יעילה וטובה. יש לי עוד 2 דקות שהולך להיגמר, נתתי פה המון המון מידע. אני שנייה מקפיץ לכם פה לינק שהלינק עצמו יהיה לגוגל מיט, שנוכל רגע להמשיך עם שאלות כמו שצריך, ככה שלא נהיה בלחץ של זמן. אני שנייה אחת מקפיץ לכם הכל פה, ככה שתוכלו לקבל את זה, אני מקפיץ לכם את זה פה בצ'אט. אה, בואו תצטרפו אליי פה בקישור שאני שולח לכם, ונמשיך לשאלות. אני רגע מחכה שכולם ילחצו, וככה אני אוכל להמשיך איתכם לשאלות. אני פותח פה את הגוגל מיט בו זמנית. מעולה, מאשר את כולכם. לילה טוב, אביטל. מעולה. אני אתן שנייה עוד רגע לכל מי שרוצה להצטרף. אוקיי, אני אחבר רגע את הזום.